לוס אנג'לס, חיכו שם ביום חמישי את פרסי הוידאו קליפים של MTV בטקס ה-VMA. נכון שב-2012 כבר לא צריך ערוץ טלוויזיה בשביל לראות קליפים, אבל זה בהחלט טקס שמסמן מי הוט ומי נוט, והשנה אלה 5 בנים שלא עברו את גיל 20. הטקס של MTV יחגוג בשנה הבאה 30, והוא כבר יותר מבוגר מהכוכבות שצועדות אצלו על השטיח, כמו ריאנה, קייטי פרי, ניקי מינאז', אמה ווטסון, אלישה קיז, פינק, ריטה אורה וגם הקרבולת החדשה של מיילי סיירוס. להקת הבנים One Direction נוסדה לפני כשנתיים בגרסה הבריטית של התוכנית האקס פקטור. הם באו להיבחן כמתמודדים בודדים, אבל סיימון קאוול החליט לאחד אותם ללהקה. כנראה שהוא צדק. אתמול הם זכו באמריקה בשלושת הפרסים החשובים. One Direction, One Direction, הדרג הקנדי דרייק קיבל את פרס